נוקי אחים, ניקי אחים בבקשה. תודה רבה. נוקי אחים, חמים, טעימים, ישר מהמאפייה. ילד דוף מכאן! עזוב אותי, מה אתה מתפל? נוקי אחים, חמים. תני בבקשה כאחים. תודה רבה. נוקי אחים, בזיל הזול, יתום אני, צריך לפרנס משפחה. נוקי אחים, בזיל הזול, ישר מהמאפייה. תני בבקשה כאחים. תנו בבקשה כאחים, חמים, טעימים. רד, יהודים, מה זה לקנוף? יהודים, הצילו, יהודים, הצילו! בוא'נה, סלקו מפה הבריונים. בוא'נה, תעזבו אותי, אני יכול פה! תעזבו אותי! וואלה, גמרנו אותו. תראו מה יש כאן! בואו נברח מהר, לפני שהמשטרה תגיע. תראו מה יש כאן! נשר, הכובע, הכאחים, המקל. יהיה פוגרום! שואה! אסון! אני הולכת לקחת את הילדים מהחדר. הבעל בעבודה. הבעל! הילדים בגן. האישה! אני רואה את הפנס הזה מאחורה. זה מאוד. דני. מה נקי? בעל שלי נפלה. דני שבר. מה את עושה פה? הארנבות ברחו, יאכלו בגן הירק של השכנים. האגם קפא ויפה ביער, אני רוצה לרקוד. מסוכן לרקוד באגם, השכבה דקה. אמא, אני אזהר. ביער מסוכן להיות לבד. אני מבטיחה שאזהר. מה עם הארנבות? אני אחפש גם את הארנבות, אך קודם תני לי לרקוד. בסדר, בסדר, אבל היזהרי ואל תשכחי להביא את הארנבות. בסדר, תודה אמא. נפוליאון!
לבית הקברות בלילה. לבית קברות בלילה. ריבונו של עולם, מה ילדים יהודים עושים בבית קברות בלילה? חיים ויצחק, שו הנה. עכשיו אלמד אתכם באותם לקח כך שתלמדו לבאות. והרי מסכת עונשין. מעשה פעוט, משיכה באוזן. היי! היי! מעשה חמור יותר, סרגל האצבעות. היי! היי! מעשה חמור יותר, פושטים את המכנסיים, נערים אבק מהתחת. הכפיות האלה! גם אני לא! כמו התינוקות! שהילדים בגולה הלכו איתם! גם אנחנו בגולה! אבל בשקט, יש לי רעיון! בוא נחתום עצומה! לא, יש לי רעיון יותר טוב! נו! זאת תקטיפיות וזהו! מצוין! זור כבר! אני מבירה! חיים! בנות, יש לנו שיחה עכשיו! סוס, נו! בוא'נה, אולי תעשו קצת! מה אתה אומר שם כל כך הרבה זמן? היי, שמעתם? זוז, אתה מפריע, הם יכולים לשמוע אותם. תסוס, נו! אתם רוצים מי לחץ? חייכם, זה לא מעניין. אוף, נו, יאללה, שיהיו קצת תמות, משהו תעשו קצת. יאללה. חייכם, האחות הזאת יכולה לעבור אצלי קורס. אנו לא רואים כלום, זה לא שווה. אנו חבר'ה, שתי שיחה מסוג אחר. יאללה, מי הטמבל שהציע את זה בכלל? אוף, חשבתי שיהיו קצת הדגמות, משהו. יוסי? זוז, חיים, עכשיו תורי להסתכל. יוסי, כבר עברת כל גבול. אוי, זה אתה מורה, סליחה. מה עשית, יוסי? הסתכלתי, המורה. הסתכלת והצצת? הצצתי, המורה. ומה קורה למי שמציץ? נפגע. נכון, הציץ ונפגע. ולכן, עליך להעתיק אלף פעם, הציץ ונפגע. הציץ ונפגע, הציץ ונפגע, הציץ ונפגע. דרגוין שולה פוצץ לכם את המשטרה! אין שוויון בקבוצה, זה מפריע לי. יש בכיתה מעמדות. אני לא רוצה שזה יהיה קיים. אין לי ביטחון לדבר בכיתה, מפחד הצחוקים עליי והדיבורים של ילדי הכיתה. המבוגרים מחזיקים אותי קצר, והייתי רוצה שיתייחסו אליי יותר ברצינות, בצורה בוגרת. הייתי רוצה להגיד למישהו משהו, ושיקבל זאת בלי להיעלב.
אני אוהב את עצמי, אני אוהב את המשפחה שלי. מחוץ למסגרת הכיתה אני מרגיש יותר טוב. נעים לי כשהקבוצה ביחד, מקובלת, מגובשת ומבינה. היה אז בוקר היום השני למלחמה בירושלים, האופק בחבל במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה 3 שעות. התנהל קרב עקשני, קטלני. הירדנים נלחמו בעקשנות. זה היה יעד מבוצר בצורה בלתי רגילה.